שלום גולשי סללום טק, אהלן דותן שכטר. היי, מה נשמע? אני סיני גז, ואתם לא תוכנית של סללום טק. בואו נתחיל עם אחד הדברים שדיברנו עליהם לפני כמה תוכניות. זה היה, שדיברנו על זה, זה היה בגדר של שמועה שמייקרוסופט הולכת לחסום בעצם את האפשרות שלנו להתקין מערכות הפעלה אחרות על המחשבים שהיא מייצרת, נכון? בעצם... לא דווקא על המחשבים שהיא מייצרת, על המחשבים כן. שחברות אחרות מייצרות, אבל כן. הם באים עם Windows, כן. בוא נגדיר קצת מושגים, UEFI, מה זה? UEFI זה בעצם זה Unified Extensible Firmware Interface, זה, כל הדבר הזה זה התחליף לביוס. הביוס זה בעצם הדבר הקטן הזה ששולט על ההתחול של המחשב. בעצם יש בו את כל ההגדרות האלה של החומרה וכמות הזיכרון ואיך כל הדברים האלה עובדים. זה בעצם מה שמאפשר לך להתחיל את המחשב עצמו. עכשיו, ה-UEFI זה משהו שכבר עובדים עליו כבר כמה שנים, שאמור להיות תחליף לזה. עכשיו, הרעיון הוא שבתוך ה-UEFI, ההגדרה הזאת של UEFI, יש אופציה שנקראת Secure Booting. והדבר הזה, מה שזה אמור לעשות, זה לאפשר למערכת הפעלה לנעול את הביוס, או בעצם את ה-UEFI, כדי שווירוס או malware לא יוכל לשנות את הביוס עצמו מתוך המערכת הפעלה. אוקיי. הוא לא יוכל לשנות את ההגדרות. כל הרעיון הוא שאם המלוור או הווירוס הזה יכול לשנות את הביוס, אפילו אם אתה תמחוק את הווירוס, תנקה אותו, בהתחול הבא הוא יכניס את עצמו מחדש, בגלל שהוא נמצא בתוך הביוס. וזה מה שזה אמור למנוע. עכשיו, זה נשמע סבבה וכל זה, אבל מה שקורה תכלס, השמועות לפחות היו, ועכשיו אנחנו רואים שזה קורה, הוא שמייקרוסופט אומרים ליצרני מחשבים שרוצים להיות מה שנקרא Windows Certified, שכאילו רוצים להיכנס לרשימה הזאת של הם יכולים להדביק את הלוגו הזה של ה-Windows על המחשבים שלהם, הוא שאם הם רוצים למכור את המחשבים, הם חייבים לאפשר את האופציה הזאת בתור ברירת מחדל, היא צריכה להיות מופעלת. זה אומר שהמחשב שלך שתקנה אותו יגיע לדוגמה עם Windows 8, ואתה בתור משתמש רגיל לא תוכל להתקין עליו שום דבר אחר. זאת אומרת, אם תרצה לינוקס, תרצה מערכת הפעלה... או ליצור Hackintosh לדוגמה, אתה רוצה להתקין עליו, אתה יודע, Macintosh, MacOS, לא תוכל. אפילו, עכשיו זה נכנס גם אתה לא תוכל אפילו להתקין עליו מערכת Windows יותר שנה. אתה תרצה למשל, אני לא אוהב את Windows 8, אני רוצה Windows XP, לא תוכל. עכשיו בוא נדבר קצת, דיבור קצת האקרי, באמת שלא תוכל? זהו, עכשיו, אוקיי, עכשיו מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו זה שמייקרוסופט הולכים להכניס את האופציה הזאת בתוך המעבדי ARM. עכשיו מעבדי ARM זה בעיקר הרבה לפלאפונים ולטאבלטים, זה מעבדים שהם לרוב הם יותר חלשים מהאינטל וה-AMD הרגילים, אבל הם הכניסו את זה עכשיו, הם הולכים לאפשר את האופציה הזאת שם. עכשיו, יש תמיד את האופציה של, זה עכשיו תלוי ביצרן, אם לאפשר למשתמש לחבות את האופציה הזאת בתוך הביוס או בתוך ה-UEFI, אתה תוכל להיכנס ואולי לחבות את האופציה הזאת. עכשיו, אם יש בכלל אפשרות לחבות, זה תלוי ביצרן, אם הם ישרו את האופציה לחבות את זה. מעבר לזה, אם אתה לא תוכל לחבות, אז הדרך שבה הם מונעים ממך, או בעצם מהמלוור או הווירוס, לשנות את הביוס, היא בעזרת מפתחות. יש לך איזשהו מפתח הצפנה, ואם אין לך את המפתח המתאים, אז אתה לא תוכל לשנות את זה. עכשיו, כדי תיאורטית לשנות את המערכת הפעלה, במידה ואין לך את המפתח הזה, ואין לך אפשרות לחבות, אתה תצטרך לפרוץ את המערכת הזאת. עכשיו, תיאורטית זה אפשרי, אבל כמות האנשים שיעשו את זה היא זניחה. כן, וגם במידה ולמשל אתה תרצה להתקין לינוקס, זה לא אומר שרשמית לינוקס יתמכו, אתה יודע, מערכות הפעלה השונות מבוססות לינוקס יתמכו בזה. זה יצטרך להיות איזושהי פרצה קטנה שמישהו יעשה ותוכל להוריד את זה. אז זה בהחלט יחסום את האופציה הזאת בצורה די גורפת. עכשיו אם אני מבין נכון, מה
מייקרוסופט שוב פעם רוצה ליצור איזשהו מונופול של עצמה, אם אני מבין נכון, מה הסיבה הרשמית שהם עושים את זה? אתה יודע מה הסיבה הרשמית? זאת אומרת, הם התייחסו לזה? כי אנחנו באמת נתקלנו בידיעות על זה שבעצם זה מה שהולך להיות. כן, זה נראה ש... זאת אומרת, כמובן שהסיבה הרשמית היא שזה, הם רואים שאנשים קונים... כן, אנשים רוצים להתקין מערכות הפעלה אחרות על המחשבים שהם, על המכשירים שהם קונים. אוקיי, אז מייקרוסופט לא מעוניינים שזה יקרה. עכשיו, הם כרגע שמו את זה, הם שינו את התקנון שלהם בשביל היצרנים שרוצים לשים את הלוגו הזה, שזה יהיה רק למעבדי ARM. זה לא, רוב המעבדים כרגע שנמכרים במחשבים הם אינטל או AMD. עכשיו, ARM זה, כמו שאמרנו, זה פלאפונים וטאבלטים בעיקר, זה מכשירים יותר חלשים. אבל זה מכשירים שנמכרים יותר ויותר כל הזמן. אז זה בהחלט נראה שיש שם איזשהו שימוש לרעה במונופול שלהם. למרות שזה לא מפתיע, אתה יודע, ובהקשר של מייקרוסופט... לא מפתיע, לא, אבל... בהיסטוריה, גם בעידן הדפדפנים, שהם התחילו להכניס את האקספלורר בזמנו, אתה יודע, יש פה אלמנט... טוב, אני מניח שההקרים ימצאו פתרון, כמו שאתה אמרת גם, אבל באמת אנשים שיצטרכו, יהיה עבודה קשה יותר בשביל לעשות את זה כך או אחרת. טוב, מסתבר עוד פעם, אנחנו לא מעט מדברים על הדברים האלה אצלנו. טוויטר קיבלה הנחיה להעביר להם מחלקת המשפטים, של ארצות הברית, ביקשה מטוויטר להעביר להם שמות של תומכי ויקיליקס. כן. מה החידוש פה בעצם? מה החידוש? אתה יודע, זה לא החידוש, כן, כי כבר ראינו שאתה יודע, כשמערכת המשפט, או אפילו לא רק של ארצות הברית, מבקשת משהו מגוגל או מיהו, חשבונות, אתה יודע, אימייל פרטיים של אנשים, אז הם מקבלים את זה, וזה קורה כל הזמן, אז זה פשוט משהו שנכנס עכשיו, כאילו, שטוויטר גם נכנסים לכל העניין הזה, הם מעוניינים במידע הזה, אני משנה, בשביל לדבוע את האנשים ולבנות את התיק שלהם נגד ויקיליקס וג'וליאן אסאנג'. זה גם מעביר אותנו לעוד ידיעה שככה צצה, שאפל, נוקיה וחברות נוספות מאפשרות גישה, מה שנקרא backdoor, לממשלה האמריקאית. זאת אומרת, בוא נתמקד במובן הזה, מה זה backdoor, גישת backdoor לממשלה? מה זה בעצם נותן לממשל האמריקאי? זהו, רק במקרה הזה זה מדובר על השוק ההודי. אבל כמובן אם הדלתות האחוריות נמצאות שם, זה מאפשר גם לאחרים. הדלת האחורית, הכוונה היא דלת האחורית באופן כללי, היא אופציה שהחברה שמייצרת את המכשיר, או המתכנת, או המתכנתים שמייצרים את החתיכת חומרה הזאת, את התוכנה הזאת, מאפשרת לאנשים אחרים, או ליצרנים עצמם, לגשת אל תוך המערכת הזאת, בלי שהמשתמש ידע על זה, באופן חסוי. עכשיו, זה יכול להיות פשוט לקבל, לשנות אולי אופציות. לתיקונים, שדרוגים, גם לפעמים... זהו. ההגדרה הזאת של הדלת האחורית היא יותר באופן חסוי, היא בלי שהמשתמש ידע. עכשיו, אם זה מדובר על תיקונים, זה משהו שהמשתמש יודע עליו, יודע שצריך לתקן, ומאפשר להם גם להיכנס לשם ולתקן את זה. הדלת האחורית, הכוונה היא שזה משהו חסוי שהמשתמש לא יודע עליו. עכשיו, במקרה הזה, זה משהו דומה למשהו שדיברנו עליו קודם, שזה כמו ה-Carrier IQ. שיש שם איזושהי משהו ששולח להם מידע. שם זה היה משהו יותר פסיבי ששולח להם את המידע אל החברה, ופה זה משהו שמאפשר לנוקיה ולאפל ולרים להיכנס לשם, או לאפשר לממשלות להיכנס לפלאפונים ולמכשירים של המשתמשים. עכשיו, היה סיפור לפני
לפני... כרגע זה מדובר רק על הודו, נכון? זהו, כן. אבל אם יש קליטה אחורית, אז... אז זה, כן. לא, זה לא משנה, זה בכל מקום בעצם. כן, זה, זה, זה מסמך ש, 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 שרופת על ידי קבוצת האקרים הודים, שבעצם חושף שם שממשלת הודו רצתה, זאת אומרת, רצתה להכניס את ה... זאת אומרת, רצתה גישה לדלתות האחוריות האלה. כן, מדובר פה על הממשל ההודי, לא על הממשל האמריקאי, אמרתי בהתחלה שזה הממשל האמריקאי, לצורך העניין, כרגע אנחנו מדברים על הממשל, על דליפה של מסמך של הממשל ההודי, שמבקש גישה לדלת האחורית של אפל, נוקיה ורים, אוקיי. עכשיו, רים היה להם גם סיפור בזמנו, עם ממשלת הודו קודם, על שממשלת הודו רצתה שרים, רים זה רים היצרנים של בלקברי, שממשלת הודו רצתה שהם הם יפסיקו את ההצפנה של המיילים שלהם. זה היה בסביבות לפני שנה שהממשלה עצמה לא רצתה שרים יצפינו את המיילים שנשלחים אל ומהבלקבריז. כי הם רצו גישה לשם. שהדברים האלה קורים במשמרת של אובמה, זאת אומרת, ומוכרח לציין שזה מאוד מפתיע, אני לא יודע אם זה עוד המשך של בוש והשטויות שלו, שזה, אתה יודע, או שאובמה, או שזה מה ש... אתה יודע, הנחתות, כי גם בסופו של דבר מדובר בחברות אמריקאיות, אפל וזה, שהם... רים זה חברה קנדית, אבל כן. חברה קנדית, כן, אבל מפתיע שדווקא הדברים האלה קורים עכשיו, שלכאורה אנחנו נמצאים בתקופה... אולי יותר ליברלית מהתקופה שהייתה בזמנו של בוש, אבל אוקיי. כן, אבל יש הרבה ניסיון של הממשלה יותר להיכנס למידע הזה, גם אם ואם אנחנו מגיעים כבר, אנחנו ישר עוברים לגישה, לידיעה הבאה שצפה ברויטר, המשרד להבטחת המולדת, הגנת המולדת של ארצות הברית. Homeland Security, כן, שזה חלק ממשרד ההגנה הזה. עוקב אחרי מה שקורה בטוויטר ובמדיה החברתית. זאת אומרת, לכאורה אנחנו מדברים פה על משהו שכביכול מן הסתם אמור להיות לגיטימי. זאת אומרת, אתה יודע, זה אתרים פתוחים, פייסבוק, טוויטר, וויקיליקס וכדומה, זה אתרים פתוחים. אבל כרגע מסתבר שמה שנקרא הם על הכוונת של המשרד להגנת המולדת בארה״ב. כן. הם עושים מעקב אחרי מידע שם יותר. כן, אחרי מידע והתאגדויות ודברים כאלה. שוב, יותר, אני חושב שזה יותר ברמה של נורת הזרה, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, זה חלק מהמחיר של האינטרנט שהדברים חשופים. זאת אומרת, מן הסתם, גם העובדה שאני יכול לצפות בוויקיליקס, אתה יודע, שזה דברים נורת שאני מניח שממשלה לא רוצה שאני אראה. כן. אז מהצד השני הם יכולים לראות דברים שאני מעלה, אז אתה יודע, זה איזשהו מקסיקן סטנדאפ, סטנדאפ כזה, אתה יודע, כאילו אנחנו עומדים באותו, זאת אומרת, הלוואי, אתה יודע, שאנחנו עומדים בשווים בהקשר הזה. אבל אתה יודע, צריך, בהקשר הזה צריך גם באמת לדעת מה הדברים שאתה מעלה לאינטרנט וגם מה הדברים שאתה חושף. כן, זה כמובן, זה מתחבר לכל העניין, כן, אנשים מנדבים הרבה מאוד מידע. עושים לעצמם, ביג בראדר, הם עושים לעצמם. כן, כמו לדוגמה סיפורים כאלה של אנשים שמכניסים לתוך הפייסבוק שלהם, שהם יוצאים לחופשה ואז פורצים להם לבית בגלל שיודעים שהם לא נמצאים שם, בגלל שהם בחופשה. אז כן, זה כמובן, זה להתאר. לא לנדב את כל המידע, אבל אפילו אם אתה, הבעיה היא שאפילו אם אתה מנדב קצת פה, מנדב קצת שם, אז אנשים יכולים אחרי זה לחבר את, לעבור על כל ההיסטוריה הזאת ולחבר הרבה מאוד פרטים ביחד ולראות את כל התמונה הכוללת. שזה... בוא נראה מה קורה בדמוקרטיה הגדולה בעולם, שהיא הודו, ולמה שרובם חושבים, מסתבר שחברות אמריקאיות כמו פייסבוק, גוגל ויאו וחברות נוספות נתבעו על ידי שתי בתי משפט הודים
שצריכים להוריד חומרים שפוגעים בדת, פוגעים ברגשות דתיים בהודו. אוקיי, אתה יודע, אין יותר מדי מה להוסיף על זה, אבל... לא, זה כן, זה ממש, ממש שהם הגישו צווים לחברות כמו גוגל ופייסבוק, שממש, כן, שהם רוצים להוריד את החומרים המעליבים האלה, בעצם, הדברים המעליבים האלה. בהקשר הזה אני חושב שיש איזושהי מין איזשהו קונפליקט בין בדת ובאינטרנט, יש איזושהי מין מלחמת דת דוט או משהו כזה, לא יודע מה, זה משחק מילים, מלחמת דת דוט קום, כן, כמו שאמרתי, מלחמת דת דוט, שהדת מצד אחד היא לא יודעת איך לאכול את זה. אני רואה את זה לדוגמה באתרים של חרדים, יש אתרים של חרדים שגולשים, ומצד שני יש איזושהי רתיעה מהאינטרנט, יודע, זה הרבה יותר גרוע מטלוויזיה לדוגמה, שאתה יכול לשלוט, אתה יודע מה קורה בערוצים מסוימים, ופה באינטרנט פתוח ופרוץ לכל דבר, ואתה יכול לגלוש בהקלקה לאתר לא צנוע, או אפילו עם פופ-אפס שהם לא צנועים שיכולים להופיע. כן, אתה יכול, אתה יכול כאילו בדקה, אתה יכול להיכנס לאתר נגיד של אתר דתי, ובתוך שנייה פתאום למצוא באתר שאתה יודע, של משה דת נגיד, או משהו כזה, משהו דברים בסדר גודל כזה, אתה יודע, לראות את... בקיצור, אז בעצם מה שאני בא להגיד זה שיש איזשהו גם צביעות הרבה בעולם הדתי להתייחסות לאינטרנט, מצד אחד. מצד שני, יש איזשהו ניסיון גם להשתמש במדיה הזאת, בטכנולוגיה הזאת, בצרכים שלהם, בין אם זה להפיץ דרשות, ובין אם זה לגייס מאמינים, ובין אם זה ליצור איזושהי פעילות. ואני, אני כזה לפעמים אומר, זה חצי בחיוך, חצי באמת, שאין לי בעיה לא לקחת את האלמנטים הדתיים, אבל ואתם לא תיקחו את הטכנולוגיה ונחיה בשלום, אבל אתה יודע, יש פה איזושהי צביעות שאני לא כל כך יודע איך זה, וגם פה אני רואה, זאת אומרת, עכשיו באים בתביעה לפייסבוק ולגוגל וזה, להסתיר תכנים, שגם לא ברור לי, לא ברור לי למה רוצים מגוגל בהקשר הזה, למה הייתי מדובר ביוטיוב באתרי תוכן שבבעלותה. כן, זה בעיה, זאת אומרת, יש תכנים פוגעניים שיעליבו מישהו באינטרנט, כל דבר יכול להעליב מישהו. זה היופי של הרשת, אני חושב, לא? כן, כן, אבל זה גם, היה איזשהו גם איזשהו חוק שלפני סביבות חצי שנה שניסו להעביר פה באחת מהמדינות שאמר ש... כן, בטנסי, שניסו להעביר חוק שבעצם יוכלו להורות לאתרים פשוט להעיף פוסטים מעליבים או תמונות מעליבות, תמונות שפוגעות באנשים אחרים. עכשיו, ההגדרה... לחקיקת הסופה הזאת. כן, ההגדרה היא כל כך כוללנית, תמיד יהיה משהו, כל דבר יכול לפגוע או להעליב מישהו, תמיד תהיה איזושהי סיבה. אז זאת הבעיה עם צנזורה, זה תמיד אתה תוכל למצוא סיבה למה זה יעליב אותך. אז בוא נדבר קצת חדשות מהשרתים, שרתי רשת. מה קורה, מייקרוסופט כבר לא... נדחפו. מספר 2, כן. הם היו IIS, שזה... הם כבר לא מספר 2. לא, הם היו מספר 2, כן. IIS, שזה השרת... שרת אינטרנט שלהם, שרת שמאפשר להריץ עליו אתרי אינטרנט ודפי אינטרנט, נדחף למקום שלישי, ומקום שני, מי שנכנס, זה שרת שנקרא Engine X, שזה שרת, זה קוד פתוח, רץ בעיקר על מערכות לינוקס ו-BSD ומערכות קוד. גם במקום הראשון, אפאצ'י. אפאצ'י, כן, היא מערכת... המקום הראשון והשני הם open source. לגמרי, כן. זאת אומרת, אנחנו רואים פה איזושהי מגמה ש... מה שנקרא, לא, משתמשי קצה, עדיין יש פה מלחמה מאוד קשה, אבל ברמה של המתכנתים וה... השוק המסחרי מבין שמערכות קוד פתוח זה משהו שהם צריכים. הם צריכים משהו שיעבוד בזמן אמת ויהיה מאוד יציב
ומאוד, ומאוד חזק, ומערכות קוד פתוח מאפשרות את זה, וגם יהיה מאוד ניתן להתאמה אישית. הבעיה, כמו שדיברנו על זה קודם, זה שכשיש לך חברה, לדוגמה גוגל, שיש לך חברה ש, שמתאימה כל כך את המוצרים שלהם, בנסה להוציא כל חתיכת אופטימיזציה מכל המוצרים שלהם, כדי להציע שירותים הרבה יותר מהירים, הם חייבים גישה לתוכנה הזאת, הם חייבים גישה לקוד הזה, בשביל לשפר את זה לצרכים שלהם, בשביל להתאים את זה לצרכים שלהם. עכשיו, ועם מערכות קוד סגור, אתה לא יכול לעשות את זה. ובגלל זה, רוב, כמעט כל התשתית הזאת של, של, של גוגל, בעצם רצה על לינוקס. אז בעצם, של... אם אני מקשר את זה למה שהיה בהתחלה, זאת אומרת, יש איזשהו ניסיון של מייקרוסופט, אני חושב שיש פה איזשהו מין דיסאוריינטציה של מייקרוסופט, כבר, מה זה דיסאוריינטציה? כבר 10 שנים, כבר 15 שנה, מאז שאנחנו בעידן של אינטרנט מסתרי, היא לא מבינה מה זה, היא מנסה לכפות את המונופולים שלה, כמו שאמרנו בהתחלה, עם UEFI, אתה יודע, זה הדרך שלהם או אין דרך? זאת אומרת, או שאתם תהיו מחויבים לדרך שלנו, אנחנו לא נספק מוצר, אנחנו לא נכנע לקוד הפתוח ולזה, אנחנו ניתן את המוצרים האלה, אבל אנחנו רואים שבפועל, הגולשים, המתכנתים, מצביעים ברגליים. זאת אומרת, בהמון מקרים אנחנו רואים שיש הצבעה ברגליים לקוד פתוח. זאת אומרת, כן, עכשיו, אינטרנט במובן הבסיסי שלה, ואנחנו עוד מעט ניגע, יש איזשהו היגיון פנימי לרשת, ככה אני חושב, כמו שאנחנו מדברים על business wise, ואתה יודע, איזשהו היגיון של מובנה בעולם העסקים, או היגיון מובנה בדברים אחרים, לא יודע מה, green-wise או משהו כזה, אז יש גם, אני חושב שיש מושג שנקרא web-wise או internet-wise, זאת אומרת איזשהו משהו היגיון פנימי, ונראה לי שהוא יותר קרוב לקוד הפתוח ולעולם חסר מגבלות מבחינת צנזורה ומבחינת כאלה, מאשר למה שהכרנו לפני זה, זאת אומרת להתנהלות הקודמת, זה מה שאני חושב, אנחנו עוד נגיע למושג הזה, אבל הנה, אני רואה זה עוד פעם בהוכחה שהרשת... שהמתכנתים בוחרים, החברות בוחרות להשתמש עם שרתים שהם קוד פתוח. כן, זה משתלם בכמה מקומות, זה משתלם להם קודם כל מבחינה כלכלית. רוב המוצרים האלה, רוב התוכנות האלה הם חינם. אתה יכול, כן. כל אחד יכול להוריד אותם ולהשתמש בהם, להתקין אותם ולהשתמש בהם בלי הגבלה באופן חינם. בניגוד ל, אתה יודע, ללכת ולהשקיע אלפי או עשרות אלפי או מאות אלפי דולרים על התוכנות האחרות. כן, אבל זה לא רק כיף. לא, אבל זאת סיבה אחת. סיבה נוספת היא, כמו שאמרנו, היא ההתאמה האישית הזאת. בגלל שלדוגמה סטארט-אפים שקמים ורוצים לבנות כלי ספציפי שלהם, הם צריכים את הגישה הזאת לקוד בשביל להגדיר את הכלי הזה לצרכים שלהם. זה מאפשר להם לעשות את זה. לא, ברור. עכשיו, אתה יודע, זה המאבקים האלה בין הקוד הפתוח לקוד הסגור לצנזורה הם כל כך מובנים ברשת שאני חושב ש אתה יודע גם עוד אם נדבר עוד שנה שנתיים שלוש עשר הם עדיין יהיו שם ונראה לי שהם הרבה יותר הם הרבה יותר מדגישים את מה בעצם נכון מבחינת web-wise, ככה אני מפרש את זה, למה לא נכון. זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו רואים, הנה, גם עכשיו, הידיעה הבאה שלנו, זה שממשלת הונגריה עוברת לסטנדרט פתוח. כן. ונוטשת, ולא מחדשת למעשה את השימוש במייקרוסופט אופיס, בבתי ספר. זאת מגמה שיש בה, אני, אתה יודע, web-wise, אין לי מושג אחר להשתמש כרגע, שאני די, לצערי אין מושג שנקרא חוכמת הרשת, אבל אני חושב שצריך לקרוא לזה חוכמת הרשת, כי יש לרשת איזושהי התנהלות פנימית, היגיון פנימי, חוכמה פנימית שגורמת גם לזה שהמידע יהיה נגיש, יהיה פתוח, יהיה ידידותי למשתמש, זאת אומרת, המכשיר מדבר עם הבן אדם, והבן אדם מדבר עם המכשיר, ויש לך אפשרות לשנות אותו, לערוך אותו, להפיץ אותו, לשתף אותו, ללמוד מהגולשים הנוספים, ללמוד מהדברים האחרים. כן, שיש את האינדיבידואליות הזאת, שאנשים נהיים יותר ויותר... המייש. כן, יותר...
יותר טכנולוגית, נהיים יותר, יש יותר אפשרויות, ואנשים רוצים לנצל את האפשרויות האלה, ועולם של קוד סגור פשוט מגביל אותך בצורה הזאת. הרבה אנשים מכל העולם, בעיקר במדינות, אתה יודע, עולם שני, עולם שלישי כאלה, של, שאין להם את המשאבים האלה ללכת ולקנות את כל המערכות האלה, והמערכות קוד פתוח האלה מאפשרות להם פשוט לנצל את זה, לקחת מחשב שהוא בין 10 שנים ולהתקין עליו איזושהי מערכת קוד פתוח ולשחק איתו ולדעת באמת מה קורה שם ולהתקין עליו. אם אני, אתה יודע, גם היסטורית, בסופו של דבר, האינטרנט הוקם כקוד פתוח, אתה יודע, גם ריצ'רד סטולמן שבסופו של דבר דיברנו, וגם באופן כללי התפיסה הכללית של האינטרנט, אם, אתה יודע, אם אתה תתקן, אם אתה, אני אשמח לתקן אותי, אבל ממה שאני... ההתחלה היא לא דווקא, ההתחלה הייתה בעצם ארפנט, שזה התחיל בתור הפרויקט הצבאי, אבל... לא, בסדר, אוקיי, בסדר, אני מתכוון אבל ההתפתחות של הרשת. כן, כמובן שהשיתוף מידע הזה מאפשר התקדמות הרבה יותר גדולה של הטכנולוגיה. כשאנשים יכולים לשתף מידע ביניהם, הרעיונות האלה צצים. זה לא רק קשור, זה לא רק... קשור לאינטרנט, זה קשור ל... ארפנט היא הייתה, בין המשתמשים שלה הייתה פתוחה. כן, אבל היא התחילה בתור פרויקט צבאי סגור, ובגלל זה אני אומר ש... כן, אתה יודע, גם שהאינטרנט הייתה בהמשך, שהייתה פתוחה לאקדמיה, אז גם, רק אנשים מסוימים יכולו להשתמש בה, אבל למשתמשים הייתה יכולת... לערוך את ה... כן, אבל אז זה היה פחות, זה בעצם לפני כל תנועת הקוד הפתוח, וזה היה בעיקר יוניקס, שלעצמה הייתה מערכת סגורה, היו חלקים שהיו פתוחים, אבל היא הייתה יחסית סגורה. אבל באופן כללי, אני מדבר יותר על הרעיון הכללי הזה של ההתקדמות טכנולוגית של האנושות, כשאתה משתף מידע בין אנשים, אז זה מאפשר לך, זה מאפשר את כל ההתקדמויות האלה. זה האידיאולוגיה, בוא נגיד. זה הרעיון, מאחורי זה, כן. אז אוקיי, בוא נדבר על עוד... אני חושב שגם הסיפור הבא ככה מתקשר לאידיאולוגיה ברשת, פיירט ביי, שבעצם מאתגרים כל הזמן את סוגי הזכויות היוצרים והמידע הפתוח. אגב, סיפור מעניין שלא דיברנו עליו, אבל יש את הגריי אלבום, האלבום האפור, ששילב בין, עשה את זה משאפ, בין האלבום השחור של ג'ייזי לאלבום הלבן של הביטלס בשנת 2004 לדעתי, זה התחיל שם, אני מיד מגיע לפיירט ביי. זה היה מודסט מאוס? כן, דנג'רס מאוס. דנג'רס מאוס, די-ג'יי, שלמעשה יצר יצירה שלמה בפני עצמה, מבקרי מוזיקה נורא התלהבו מהיצירה הזאת, זה נקרא גריי אלבום, ו-EMI, אם אני לא טועה, חברת התקליטים של הביטלס, פשוט החליטו לעשור את השימוש של זה. הקמפיין נורא גדול בשנת 2004 שפשוט אתרים העלו לשרתים שלהם את האלבום הזה, ואתה יודע, הזמינו את כולם להוריד את זה, וזה הייתה איזה מין קריאת תיגר של הרשת. עוד פעם, אם אנחנו מדברים על חוכמת הרשת, קריאת תיגר של הרשת על הסדר הקיים, על התפיסה שיש מוזיקה שאסור לשמוע, איזה מוזיקה שהיא מחוץ לחוק. זה היה ב-2004 וזה נראה לי רלוונטי גם להיום. אבל הנה, בוא נדבר על פיירט ביי, אחד האתרים שנשארו ככה עדיין פעילים כבר שנים, בעצם ספינת הדגל של העולם הטורנטים לגמרי. ספינת הלוגו שלהם הוא בעצם זה, כן, הלוגו של הספינה שלהם לגמרי. הסיפור הוא, כן, הסיפור הוא בעצם שהם עושים מעבר מהצעה של קבצי טורנטים למה שנקרא קבצי מגנט, או יותר קישורי מגנט. בוא נסביר בעצם לגולשים מה זה טורנט ככה במובן הטכני שלו, ומה זה מגנט. זהו, עכשיו במקרה הזה טורנט, הרעיון הוא שאתה מוריד קובץ טורנט מאיזשהו, לדוגמה, מאיזשהו אתר. קובץ קטן אגב. כן, קובץ של כמה קילו בייט, אולי כמה מאות קילו בייט במקרה של המופרע. מה שזה מכיל, זה מכיל בעצם את המידע על הקבצים, את השמות של הקבצים שהטורנט הזה מכיל, ומידע מסוים על איך, עליהם. עכשיו, מה שקורה הוא כשאתה מוריד את זה, הלקוח, התוכנה טורנט שלך, ביטורנט או מה שזה לא יהיה,
מתוך זה, מתוך הקובץ הזה, מחשבת מה שנקרא את ההאש, שזה בעצם מחרוזת אלפא נומרית, שאומרת לך, ללקוח שלך, איפה הוא צריך לגשת. לחפש את החלקים של הקובץ. כן, מה הוא צריך בעצם לחפש. ואז הוא ניגש לכל הרשת המבוזרת, הפיר טו פיר, ומתחיל להוריד את החלקים האלה. עכשיו, ההבדל הגדול הוא שהקישור מגנט הזה, שעכשיו פיירט ביי, הם הציעו את זה כבר לפני זה, אבל הם עושים את המעבר הזה להציע רק את הקישורי מגנט האלה. זאת אומרת, עד עכשיו הם הציעו מגנט וטורנט, עכשיו הם מציעים רק מגנט. כן, ההבדל הגדול הוא שבמקום שאתה תוריד את הקובץ ותחשב את המחרוזת הזאת, הקישור מגנט כבר מציע לך את המחרוזת הזאת כבר מחושבת. הם מחשבים את זה ומאפשרים לך להוריד את זה. זה בעצם רק קישור. זה לא, אתה לא מוריד שום קובץ. אז יש לזה את היתרון של, עכשיו פיירט ביי לא צריכים שתוריד שום קובץ, ככה שזה חוסך להם הרבה מאוד רוחב פס. זה שום דבר לא מאוחסן אצלם. כן, ושום דבר לא מאוחסן אצלם. זה לא שום דבר, אבל זה... זה שום קבצים, שום קבצי תורת, בעצם לא מאוחסנים אצלם, וזה מאפשר להם... אולי לקבל פחות מה שנקרא היט, כן, פחות עילה לתביעה מכל מי שהולך לברוא אותם. אז זה שני היתרונות האלה בעצם לקישורי מגנט. מבחינת המשתמש הקצה, מבחינת המשתמש... מבחינת המשתמש הקצה הוא לא יצטרך להוריד, ככה שההתחלה של ההורדה תהיה יותר מהירה. עכשיו יכול להיות שזה יהיה עניין של כמה שניות, אבל זה יהיה יותר מהיר, ככה שהגולש מרוויח ופיירט ביי מרוויחים מזה. אוקיי, אז בעצם פיירט ביי למעשה עוברת עכשיו להיות מין אתר לא טורנטים למעשה, הוא עדיין בעצם תוכל להוריד משם את הדברים, זאת אומרת... אבל לא טורנטים. כן, זה לא יהיה טורנטים, זה יהיה קישורי מגנט, אבל זה עדיין בתוך המערכת, בתוך הרשת המבוזרת הזאת של הטורנטים, זאת אומרת, פשוט הגישה אל המערכת, אל האנשים השונים, תעשה בצורה הזאת. דרך הכישורי מגנט האלה ולא דרך... גם בהקשר הזה אני באמת הייתי שמח להתמקד במובן הזה של החומת רשת, זאת אומרת גם התפיסה הזאת, אני הייתי שמח דווקא בקטע של טורנט דווקא, של יש לך, אתה אוסף את הקובץ הזה מהמון משתמשים, זאת אומרת יש פה איזושהי מין קהילה שמספקת לך את הקובץ, זאת אומרת מכמות המשתמשים, וזה מה שאני, אתה יודע, גם מתייחס פה לעניין הזה של החומת רשת, שזה חלק מאוד מובנה מהתפיסה הזאת של השיתופיות ושל החלוקה. שבוע שעבר דיברנו על הקופימיזם, על הדאטה החדשה הזאת שצצה לה, ואני חושב שהדאטה הזאת מייצגת, גם אם היא, בסופו של דבר, סוג של גימיק בסופו של יום, היא מייצגת איזושהי חוכמה של הרשת, היא מייצגת איזושהי תפיסה שאומרת, אנחנו חיים בעולם של מידע דיגיטלי, של מידע שאפשר לשתף אותו בלי לגנוב הלכה למעשה ממישהו. אני שמעתי שהייתה לו מזמן איזושהי תביעה גם בארץ על שאלה קורסים ליוטיוב, ואמרו אם היה אפשר לשתף אוכל באינטרנט, אז זה היה כמו לגנוב במסעדות. אבל אוקיי, לא, הדוגמה הזאת היא באמת מטופשת, כי אם באמת היה אפשר לשתף אוכל בלי שהוא נגמר, למעשה, תחשוב על זה, האינטרנט, אתה מתחיל פה קבצים, משהו דיגיטלי, כן, משהו וירטואלי, אז אני חושב שהיינו נמצאים בעולם הרבה יותר טוב, שהייתי יכול לשלוח לך ארוחה, והיינו יכולים לשלוח לכולם ארוחות, וזה היה חינם. תראה, עם ההתקדמות של מדפסות תלת מימד, במידה ואתה תוכל לעשות את זה מחומר אכיל, אז כן, זה... כן, אבל אני אומר, במובן הזה, האנלוגיה היא לא נכונה. כן, לגמרי. אין משהו פיזי. כן. בהשוואה, משהו פיזי היא לא נכונה. זה לא שהבעלים של האוכל הזה לא יהיה לו את זה. זה פשוט יוכפל. כן, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, פה, זה גם התפיסה של הקופימיזם, ושוב, אם אני... משתמש פה בזה, שבעצם אתה לא גונה, אין פה גניבה במובן של לקחתי משהו ולך אין אותו. זאת אומרת, גם לי יש אותו וגם לך יש אותו. כן. אתה יודע, זה הרעיון? כן, זה להשוות משהו וירטואלי של רעיון או של
אתה יודע, שיר או משהו, למשהו פיזי, לאוכל. כן, זה פשוט, ההשוואה הזאת היא לא נכונה. כן. עכשיו, בוא, אני, אם אנחנו כבר בעניינים של מושגים חדשים, חוכמת הרשת, שאגב, לא אמרת עליה כלום, לא נשמע סבבה, וזה בנוסף לסושל פלאד ולסושל וואש, זה בהחלט, לא, אבל אני באמת חושב שאתה לא מסכים איתי, זאת אומרת שיש איזשהו היגיון, אפשר לנתח את האינטרנט גם על פי היגיון בסיסי, שאפשר לבוא ולהגיד, זה ווב-וייז, וזה לא ווב-וייז, זאת אומרת, יש כן, שמתקשר לרשת, כן, אפשר להסתכל על זה בצורה כזאת, זה זאת אומרת, יש פה, אתה יודע, זה איזשהו מין גישה שאומרת, יש לרשת איזשהו היגיון פנימי, צריך להשתלב בו וצריך להבין אותו וצריך לקחת חלק במשחק הזה, ואני כמו חושב שרואים את זה, רואים את זה, אתה יודע, כמו שעכשיו שמענו שעוברים ל-HTML5 ונוטשים את הפלאש. כן, זה המעבר הזה גם, יותר תקנון פתוח כזה. כן, כן, כן. אז בואו כבר נזרום עם הפילוסופיה האינטרנטית. אני חושב שלאט לאט אנחנו מתקרבים לעידן, גם מתקשר קצת לדברים שדיברנו שבוע שעבר לכמה שבועות, אנחנו מתקרבים לעידן שבו נצטרך להגדיר את האני המקוון שלנו, the online self או משהו כזה, the online me או the online self, אני חושב שזה יותר נכון. או online נקודה מי. אונליין נקודה מי, שזה אומר למעשה שאנחנו הולכים לחיות חלק מהחיים שלנו, או גם היום, או חיים מלאים אפילו בעתיד, אני חושב, ברשת. זאת אומרת, חיים חלק מהחיים שלנו באינטרנט, ולפני השידור התחלת, ניסיתי להסביר לך את המושג, וככה גם אני התלבטתי איתו וזה, ואמרתי שחלק מההגדרה של העצמי שלי גם ברשת, זאת אומרת, חלק מהקיום שלך ברשת, שלך כאדם, הוא גם בא לידי ביטוי ברשת, ואז התחלנו לזרום לשיחה יותר מורכבת שאומרת שאפשר להגדיר את האדם כמידע. אז דיברנו על הקטע של נוח קלינה, אני חושב, צילם את עצמו במשך שנה זה היה, נכון, משהו כזה? כן. זה היה שנה? אולי יותר. משהו כזה, לא, כי אני זוכר את כל התשפורות המוזרות שלו, אז אני לא יודע, זה נראה כזה יותר משנה. ואמרתי שמה יקרה אם באמת אדם יצלם את עצמו מרגע הלידה, כל הזמן הוא יצלם את עצמו 24 שעות בווידאו, ישדר את הקיום שלו כל הזמן מלידתו ועד מותו, ובסופו של דבר נשאר עם איזושהי, אתה יודע, קצת מורבידי לחשוב על זה, אבל תגידי יש, אתה יודע, שאדם נפטר ושורפים את זה, אז יש לך קד של אפר, אז פה יהיה לך מין תיקון קטע, פרה של מידע עליו, של כל ה... ואלה הם חייב למעשה בווידאו. עכשיו, אתה... אוקיי. לא, הכל פשוט, הנוח קלינה זה משנת 2000 כל יום. משנת 2000, זאת אומרת, הוא מתעד את עצמו? עדיין, ממשיך לתעד את עצמו, כן. כן, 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 הוא ממשיך לתעד את עצמו. אגב, הוא ענה על השאלון גם. כן. אני הייתי מאוד צילם באותו יום שהוא ענה. ואז העלית השאלה, תהיה, שאמרת לי, כן, אבל זה לא כולל את המחשבות שלו, זה לא כולל את התחושות שלו, זה לא כולל את מה שבפנים. אבל מבחינת זולת, אתה יודע, ואז נכנסו קצת לדיון פילוסופי יותר, שבחינת זולת אני מכיר את מה שהבן אדם משדר לי. זאת אומרת, אם לא הייתי נפגש איתו מעולם, אז מבחינתי זה האדם, זאת אומרת, זה הבן אדם והמידע הזה שהוא אגר ואסף על עצמו, וגם בהקשר הזה של מחשבות ותחושות, אם הבן אדם הזה יביע את תחושותיו ודעותיו, בין אם זה מול התיעוד האינסופי הזה, בין אם זה דרך טוויטים או פייסבוק, אתה עדיין יכול ללמוד משהו עליו. זאת אומרת, אתה עדיין יכול לדעת, אני מניח, מי האדם שמולך, זה קצת, אתה יודע, אני קצת חוזר גם להרבה דברים שעלו בתרבות, כמו העולמו של טרומן ודברים כאלה, שבעצם תיעוד אינסופי של בן אדם, שכרגע זה אפשרי, זאת אומרת, כרגע תיאורטי, אנחנו יכולים להיכנס לעידן הזה, הכלים קיימים, מה שנקרא, אנחנו יכולים להפעיל וויבקאם על אנשים 24 שעות, אנחנו יכולים לתעד, ומספיק שאחר אנחנו ניכנס לפייסבוק או למקומות אחרים, ששוב, פייסבוק זה מבחינתי עדיין סוג של נשק מסכות, אבל זאת אומרת, עדיין אנשים מציגים שם מה שהם רוצים ומתחבים וזה, אבל
מדי פעם אתה שומע, אתה רואה דברים שאני לא בטוח שאנשים היו רוצים כל כך לחשוף על עצמם. בייחוד אם אתה, כמו שגם שאלנו קודם, שאפילו זה משהו קטן פה, משהו קטן שם, ואז בסופו של דבר אתה נכנס ורואה את כל ההיסטוריה הזאת ואת התמונה הכוללת על זה, אז אתה יכול לראות משהו הרבה יותר חושף. משהו שמישהו אמר שם ולא חשב הרבה על משהו, שם פרט מידע קטן שם ופרט מידע שם, וזה מתחבר למשהו גדול שבהחלט אני חושב שגם העידן הזה של יוסטרים וג'סטין טיווי וכן, כן, שאנחנו כבר נכנסים לעידן הזה שכבר אנשים מתחילים לשדר את עצמם ואתה יודע ולפרסם את הדברים שהם עושים באונליין, פשוט ללא, בלי סינון. כן. לידן ה... ואני חושב... עושה את עצמו בלי פילטר שם, כן, כל העולם שיראה, וכן, זה... כרגע, הסלף, איך קראת את זה? אונליין מי? אונליין דוט מי, כן. זה סלף, אונליין סלף או משהו כזה. אני חושב שהוא קיים כבר היום במידה מסוימת, זאת אומרת, אנחנו, יש לנו קיום... קיום אינטרנטי כזה או אחר, אני חושב שהוא ילך, שוב, אני לא בא לנתח מגמות, אני בא לטבוע מונח שאומר שאנחנו צריכים להתייחס לזה, שיש לנו אני מקוון, יש לנו איזשהו קיום מקוון, ושוב, זה גולש גם לתפיסה הזאת של אדם כמידע, בסופו של דבר, בעידן הזה של חוסר פרטיות וזה, בסופו של דבר אנחנו שירים עם עם מידע שקיים על בן אדם, בין אם זה תמונות, בין אם זה טקסטים שהוא פרסם, בין אם זה טקסטים שפרסמו עליו, בין אם זה, אתה יודע, שזה כבר הופך את זה ליותר מורכב, מה אמרו עליך, לא רק מה אתה אמרת ומה אתה זה, אלא גם מה היה הפידבק והתגובות והאלה. אתה יודע, אני יכול לזרום פה שעות על העניין הזה של קיום שלך כערך בוויקיפדיה, וקיום שלך כפרופיל בפייסבוק, וקיום שלך ביוטיוב, וקיום שלך כיוסטרים, ולא, רציתי גם להגיד בעניין הזה שנגיד בטיימליין של פייסבוק רואים את זה מאוד טוב, יכול ממש לעקוב אחרי ההיסטוריה של כן, לראות את כל כן, אז אוקיי, בוא נעשה איזשהו תקציר סופה, כי לא נגענו בזה ואני יודע שיש לך, עלו כמה נושאים עלו כמה נושאים בחדשות כן, אנחנו נעשה לו אז גוגל, אמזון, פייסבוק, מה הם הולכים לעשות כדי שאולי סופה? כן, זה משהו שדיברנו עליו קצת קודם, אבל זה לא, זה יכול להיות שזה יקרה, יכול להיות שלא, שהם, הכוונה היא שהם יחשיכו את האתרים שלהם. דיברנו על זה, כן, זה משהו קטן שלה. העדכון הוא בעצם שיש כמה אתרים שנכנסו לרשימה שהם מתכננים ב-18 בינואר. להחשיך את האתרים שלהם. אחד מהאתרים האלה זה Reddit, זה אתר social media כזה די גדול, שהולך להחשיך את ה... תראה, אני אגיד לך משהו בקשר לסופה. אני יודע שאתה מתנגד מאוד מאוד נחרץ לסופה, גם אני מתנגד לסופה, אבל יש לי פה איזשהו, לי יש משהו שמטריד אותי באלמנט הזה שהחברות האלה, הם, אני אגיד את זה בהקשר הזה שגם הוא מאוד מתקשר למה שדיברנו עכשיו, נורא נוח להם שאין עליהם מגבלות בכל מה שנוגע לפרטיות ולשמירה על ה... לא יודע, לזכויות הגולשים, בוא נקרא לזה. הכוונה לחברות כמו גוגל ולפייסבוק? כן, פייסבוק בעיקר. גוגל אני עוד... גוגל אני עוד נותן להם... יש להם גוגל פלאס, אתה יודע, זה... כן, אתה יודע מה, גם גוגל פלאס שעכשיו היה, זה לא מעט, הבנתי שגם היה לזה עכשיו תרומת לא קטנה על הגוגל פלוס הזה, על מה שקורה שם. הם גדלים, הם צוברים יותר ויותר משתמשים, אז כן. כן, עכשיו, לא, שהם משתמשים בכל מיני כלים לקדם את עצמם דרך גוגל, ודוחפים את זה בצורה מאוד אגרסיבית, אבל אתה יודע, מאוד, מאוד מפריע לי שהם נורא קוראים לכל הגולשים, בואו, תשתפו, תדברו, תזה, והם לא תורכים לשמור על הזכויות של הגולשים. אתה יודע, הם נורא מתנגדים לסופה ונורא זה, אבל הם לא, אם נגיד היה פה איזושהי
קריאה לשמירה על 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 הגולשים, שזה אולי עניין שהמחוקק האמריקאי צריך לטפל בו. אני לא יודע כמה הם היו נורא ססים להגן על הגולשים. כן, אבל בסופו של דבר צריך לזכור שהמערכות האלה הם הם אנשים מנדבים את המידע, אנשים מנדבים, זה לא שגוגל יוצאים ושולחים אנשים לרחוב ומצלמים, לא, סליחה, ש... אבל לא לא, הכוונה היא לא שהם הולכים ואוספים את המידע הזה ממקורות אחרים על האנשים, אנשים מנדבים את המידע הזה, אנשים מכניסים את המידע ומצלמים ומעלים וידאוים שלהם ורושמים את הפוסטים שלהם. אבל יש פה מין איזושהי ביתה ותרנגולת, כי אם מישהו היה מעלה סרטון עליי, וזה קורה המון ביוטיוב, שמעלים סרטון עליי, סתם, לא, שאנשים מעלים סרטונים על אנשים אחרים בלי ידיעתם ובלי זה, וכאילו יוטיוב, עד שלא קורה באמת איזה משהו, איזה פלאג או משהו כזה, הפרטים האלה זורמים. כן, אבל זה... אני אתן דוגמה אחרת, בטח אתה מכיר, לפני כמה ימים עלה בכל רשתות הטלוויזיה בארצות הברית, גם בישראל, על חיילים אמריקאים שהטילו את מימיהם על אפגנים, על... שבטח שמעת על זה. אזרחים, כן. שמעת על הדבר הזה? ראיתי משהו. כן, אז אתה יודע, אני מניח שמי שצילם אלא, אבל מי שהשתתף שם לא בטוח שהוא רצה שזה יעלה. שוב, כמובן שזה מקרה מתועב, וטוב שהוא נחשף, ועצור שזה יתנהל, אבל זה דוגמה נגיד של, אתה יודע, שמישהו העלה משהו על דעת עצמו. הוא צילם, הוא העלה, ומה, ויאללה בבעלה, ואחריו המבול. אחריו המבול. מאוד מימי העניין. בקיצור, אז אני באמת אומר שהמקומות האלה שבהם הם נורא מעודדים אותנו לשתף ולדבר ולחלוק מידע וזה וזה וזה, הם לא כל כך תורכים להגן עלינו. כן, אבל ובגלל זה יש את ה... פייסבוק בלי גולשים הוא אתר ריק. נכון, פייסבוק, גם גוגל, גם פייסבוק, גם טוויטר, כל ה-user generated content האלה, האתרים האלה שתלויים בתוכן של הגולשים, כמובן, אבל מצד שני, שוב, אמרתי שהגולשים מנדבים את המידע הזה, ובגלל זה יש גם את התנועה הנגדית הזאת של האתרים האלה, כמו דיאספורה שדיברנו עליהם, ואידנטיקה, שבאים בעצם להגן על הפרטיות של המשתמשים שלהם, או של התוכן של המשתמשים, ואומרים, אנחנו לא נשתמש מזה, והתוכן שייך לכם, ואנחנו נותנים לכם את הפלטפורמה הזאת בלי לנצל את המידע הזה. אז צריך לזכור בסופו של דבר שאנשים, 99.9% מהתוכן הזה, זה אנשים מנדבים אותו. וכן, והכוח הוא אצל האנשים. אתה יודע, power to the people. אם אנשים יחליטו, אנחנו מפסיקים לעשות את זה, אז אין יותר תוכן. זה לא יקרה כמובן, כי אנשים אוהבים לעשות את זה. לא, יש פה, אני קראתי לזה פעם, האח הגדול, do it yourself, כאילו. Big brother, do it yourself, כזה. כי כל אחד באמת עושה לעצמו את האח הגדול הזה ונותן לאנשים להיכנס לחיים שלו ולעשות. נכון, בסדר, אתה יודע, אני לא אכנס פה לעניין, אני רק אומר שמפריע לי קצת מי שמנצל פה את הגולשים באיזשהו אופן, זה לא תורכות להגן עליו כשצריך את זה. זה רק מה שאני אומר, לא תורכות להיות שם כשצריך אותו. בסדר, בוא נמשיך לדיווח הסופה שלך. הדיווח של סופה באופן כללי, כן. כן, בוא נעבור, אז מסתבר שרשתות חדשות שממומנות על ידי מי שתומך בסופה, לא כל כך, לא תורכות לדווח על העניין הזה. כן, זה אפשר לקרוא, זה בא ממחלקת ה... לא, אתה יודע, בלדה, כאילו, ברור שזה... ברור כן, זה מדובר על זה שבעיקר בתחנות טלוויזיה, בעיקר בארצות הברית, ששייכות לחברות הגדולות. זה לא מספיק חשוב, הנושא הזה לא מספיק חשוב. כן, זה משהו כזה ידוע. זה כמו כתבה על זה שפאסט פוד, אתה יודע, שהאוכל מהיר משמין. זה בסדר.
לא, אבל, לא, אבל אני אומר, חדשות, מוזר שהחדשות האלה לא, שהרשתות החדשות האלה לא מדברות על זה, כי מה, זה לא מספיק חשוב, זה לא מספיק... זה נראה לי יותר בכיוון הזה של הם לא מעוניינים שאנשים ידעו על זה. כן, זה כמו שהיה בזמנו כשהתחילה כל התנועת Occupy Wall Street, ואז זה היה בכל האינטרנט, אבל לא שמעו על זה שום דבר. אבל בוא נגיד תכלס, בוא נגיד תכלס, אני באמת חושב, מי צריך חדשות שיש לך סושיאל מדיה וגוגל? באמת, מי צריך? נכון, נכון שהמידע הזה נמצא באינטרנט, לרוב לא מסונן, אבל עדיין יש הרבה מאוד אנשים שמקבלים את החדשות שלהם מהטלוויזיה. אני מוכרח לציין שבשנים האחרונות עיקר המידע שלי אני מקבל באמת בעיקר מבלוגים ומפייסבוק וטוויטר. אני קורא גם אתרים, אבל אני עושה ככה איזשהו מין, בונה לי איזשהו תפריט שמאוד מגוון ממה שקורה באינטרנט, ואני מוכרח לציין שאני לא מרגיש שאני לא יודע דברים. אני מרגיש שאני יודע יותר עם אתה יודע, אם רק הייתי מקבל את המידע שלי מהטלוויזיה, כי זה ההבדל הגדול בין הטלוויזיה לאינטרנט. הטלוויזיה אתה פשוט יושב ומקבל, כן, לא, שהטלוויזיה פשוט נותנת לך את מה שהם משדרים כרגע, והאינטרנט אתה בעצם הולך ובוחר לך את האזורים של הכל. אתה מרגיש שהיית יודע יותר? לא, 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 אני מרגיש שאני יודע יותר עכשיו, אם לעומת אם הייתי רק מקבל את המידע שלי מהטלוויזיה. זה מזכיר לי איזה סקר שלפני כמה שבועות שלחת לי, ש שצופים בפוקס יודעים פחות ואנשים שלא צופים בכלל בטלוויזיה, נכון? כן, כן, שכמובן שמקבלים מידע כוזב, זה כן, כן, אז באמת, אתה יודע, אתה יודע מה, זה אחד האלמנטים שאני נורא אוהב, שאתה באמת יכול לרדת to the bottom of it, כי אתה יכול באמת להגיע לידיעה, למקור שלה, לדעת מי אמר, מה אמר. טוב, אתה יודע, זה מתקשר לי לאיזשהו מין אולי גישה חדש שאפשר, זה הון שלטון ודוט קום כזה, אתה יודע, שאתרים ורשתות תקשורת מצנזרות ידיעות של פוגעות באינטרסים שלהם. בסדר, אתה יודע, לא חדש, לא חדש, לא חדש, אתה יודע. כן, טוב, יש תוסף של קרום שמזהיר אותך כשאתה גולש באתר שתומך ב... סופה. כן, כן, פשוט משהו שמציג, מציג איזשהו באנר בחלק העליון של האתר שאומר לך, הגעת לאתר הזה תומך בסופה. אם אתה תפתח מילון ותחפש את המונח צבוע, יכול להיות שתתקל בשם למר סמית, זה השם? למר סמית, כן. הוא בעצם, הוא ה... לא בטוח. יכול להיות שתראה שם תמונה, כן. כן, הוא חבר בקונגרס האמריקאי, הוא בעצם הבן אדם שהציג את סופה בקונגרס. הסתבר שהאתר שלו כולל תמונה שהוא לא קיבל עליה רישיון להשתמש בה, תמונה של צלם שנמצאת באתר שלו. זה אחד דברים שתמיד משעשעים אותו. הצביר הזה, כן, האירוניה, הסיפורים האירונים האלה. אבל כן, תמיד, ותמיד יש, אתה יודע, שכל מיני יחצנים ולוביסטים ומחפשים את התמונה הזאת, זה המקדח המעשן למצוא את זה. טוב, גם עוד איזו ידיעה שארצות הברית נעימה על ספרד, אם היא לא תקדם חוקים, נכון, משהו כזה. שבמידה והיא לא תקדם חוק בסגנון סופה, אז כן, יהיה להם איזשהו לחץ פוליטי או לחץ של... חוק שדומה לסופה, בוא נגיד. חוק בסגנון מאוד דומה לסופה, כן, כן, אבל משהו די מקביל לסופה. שבמידה והם לא יעבירו את זה, אז יהיה להם לחץ פוליטי מממשלת ארצות הברית. שזה... בטח הם הלכו לסייסטה שחשבו להם את זה משהו, לא? כן, הם לא... זה לא... מה הייתי חושב את זה ברצינות כמו שזה נראה? כן. אני מבין את זה נכון, כן. לילו טופורה, מה זה? כן, זה כבר משהו נפרד, זה איזשהו... איך אומרים את זה? לילו פופ, הילו פופ? משהו כזה? אוקיי. משהו בסגנון הזה. כן, זה משהו... שגיוני QRL. כן, כן, כן. הרעיון הוא ש...
זה משהו שמשתמש בהתקפה שנקראת SQL injection, שזה איזשהו באג בדרך שהאתר בודק את הפרמטרים שנשלחים למסע נתונים, ומאפשר להם לשלוח לשם מידע לא תקין או מידע כוזב, ולמצוא איזושהי גישה, איזושהי לקבל פרטים או להפיל את האתר או כל מיני דברים כאלה. זה בעצם משהו ש... בטמבר האחרון, נכון? כן, זה משהו שהשפיע בעיקר על שרתים שמריצים ASP עם Cold Fusion, שזה משהו שבעיקר על Windows, כן. אבל... עוד סיבה, יפה. כן, האמת שאנחנו לא טועים פה אם אנחנו אומרים שבעצם גם מבחינת אבטחה עדיף לעבוד עם... כן, אבל שוב, איזשהו דיסקליימר כזה קטן, ה-SQL injection, הסוג התקפה הזאת, היא משהו, היא הייתה בעיה בתוך היא יכולה להיות גם בעיה בתוך הקוד עצמו, שאפילו שיכול להיות גם כתוב ב-PHP ולרוץ על לינוקס, ככה שזה לא דווקא משהו שהוא רק לווינדוס, הוא משהו שקיים. אבל זה פגע בזה, אז אפשר... במקרה הזה, כן. אוקיי, טוב, בסדר, אני חושב שאנחנו נסיים את התוכנית הזאת. יש פה איזו ידיעה קטנה על ידיעה מה שתולד, גנבה סיסמאות בפייסבוק. אתה רוצה להרחיב על זה קצת? יש משהו חדש? נגנב מידע בפייסבוק. 45 אלף פייסבוק. סיסמאות, כן. נגנב מידע מפייסבוק. בסדר, יכול להיות שזה יותר טוב לאנשים האלה, כדי שהם לא ימשיכו להכניס את כל המידע הזה על עצמם. כן, יכול להיות את זה. או שזה נגנב, אתה יודע, מכל מיני בוטים. אגב, זה אחד הנתונים שאני חיפשתי עליו מידע, כמה פרופילים מזויפים יש בפייסבוק. אני בטוח שהרבה. אני חושב שזה התחיל היה המון, כשפייסבוק עלו... כן, הם משפרים את זה, הם משפרים... 40%, משהו של 40% שהיו פייק יוזר, אני יודע שהם משפרים את זה, אבל אתה יודע. כן, יש להם הגבלות כאלה על שמות. לדוגמה שאתה לא יכול להכניס שם, ואם בעצם זה כן השם שלך, אתה צריך לוודא את זה ודברים כאלה. כן, אבל אתה יודע, אבל עדיין, אתה יכול להמציא שם שהוא הגיוני, אתה יכול לתת לו איזשהו אלגוריתם שיבחר מתוך, אני לא יודע מה, איזשהו אתר של ספרי טלפונים. כן, אבל יש גם חלק מהאלגוריתמים האלה, הם גם אחרי שפתחת את הפרופיל עצמו, תלוי במה שאתה מפרסם שם, או דברים שאתה מנוי אליהם, אז הוא יכול אחרי זה גם לבקש ממך לוודא את הפרופיל שלך, בעצם על הכנסת מספר טלפון. ולהכנות ודברים כאלה, כן, אני יודע שזה... ככה שזה משהו כולל, זה לא רק בפתיחה של הפרופיל עצמו. אותי יותר מטריד שאין לבוט עם זכות קיום, אתה יודע. כן, אנחנו... צריך קצת להיות איזשהו עיגוד. הם גם סוג של בני אדם. בעידן הזה של אני אונליין סלף, יש להם מקום, יש להם מקום לגמרי. כן, לספאם בוטים האלה יש... זה ישות בפני עצמה, כן. לפעמים, אתה יודע, לפעמים, אני לא זוכר איפה ראיתי את זה, אבל שראיתי שבלוגר התכתב עם בוט. יש, כן, יש את ה... יש את המערכות האלה של ה-AI, של ה-Artificial Intelligence, כן, שמאפשרים כן, לך כן. לנהל שיחה. כן, זה משעשע למדי. אבל תשמע, אני לא זוכר מתי ראיתי זה, אבל לאט לאט הם נותנים לך תשובות, לאט לאט הם ראיתי מערכות קצת יותר משוכללות שנותנות לך תשובות ככה לעניין. כן, יש לדוגמה את ה-CleverBot, שזה בעצם אחד מהיותר גדולים שאתה כן, אתה... הוא אוסף את המידע הזה גם משיחות קודמות, ובעצם AI שחושב על דברים שלומד מה שקורה שם. כן, שתמיד יש את האפשרות הזאת להכניס את ה... לחבר את האנשים שאתה מדבר איתם כרגע בצ'אט, לחבר אותם לקלברבוט ולראות את המנהלים שיחה. אז התחלנו עם החשש, לא עם החשש, עם מונופולין של פייסבוק, של מייקרוסופט, וסיימנו עם בוטים.
לא יודע אם זה טוב או רע, אבל כן, אז בסדר, אז טוב, נפגש שבוע הבא נתחיל את הספר, תודה רבה, תודה, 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 תודה.